ושואף עוד השן, העיניים רואות, הלב עיוור. והיא כבר יודעת, צריך לשחרר, אבל מבפנים לא רוצה לוותר. אבל בסוף היא אומרת, בסוף היא אומרת, לא כך את הכל, זה כבר לא משנה לי, זה לא משנה לי, תיקח את הכל, זה כבר לא משנה לי, זה לא משנה לי בכלל. לא, לא. הולך תמיד בקווים ישרים, מחפש את אותם חברים שיזכירו לו מי הוא היה, שיזכירו לו מי הוא היה. והיא כבר יודעת, צריך לשחרר, אבל מבפנים לא רוצה לוותר. אבל בסוף היא אומרת, בסוף היא אומרת, לא כך את הכל, זה כבר לא משנה לי, זה לא משנה לי, תיקח את הכל, קח את כל מה שיש לי, זה לא משנה לי, תיקח את הכל, זה כבר לא משנה לי, זה לא משנה לי, תיקח את הכל, זה כבר לא משנה לי, זה לא משנה לי הלאה. כבר שנים מנסה להיזכר, רואה הכל בשחור ולבן, מפהק ושואף עוד עשן. אולי בסוף הוא יצליח להתעורר, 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 להתעורר. קח את הכל, זה כבר לא משנה לי, זה לא משנה לי, תיקח את הכל, קח את כל מה שיש לי, זה לא משנה לי, תיקח את הכל, זה כבר לא משנה לי, זה לא משנה לי.